בוקר טוב לכולם, שומעים אותי? כן. אז אני אתחיל כמו כל הרצאה רפואית בדיסקליימרים. אוקיי, אני לא רופא, זה היה החלום שלי, אז אם יש שאלות, יש פה פרופסור סגול שיעזור. אני מאוד גאה בעברי, אני בוגר אל סינט, אם יש פה אנשים מבוגרים, עוד זוכרים מי זה אל סינט. 38 שנה זכיתי להיות בתחום האלסקר, בתחום המדיקל דווייס, וזכיתי לראות דברים נפלאים. מה זה אצלי דברים נפלאים? ממה שיוצר בפיליפס לאותם השנים בישראל, 200 מיליון איש בעולם נהנים כל שנה בשיפור איכות חייהם, כמו שיש דיאגנוסטיקה יכולה בעצם לתרום. זכיתי לראות קבוצה של 100 איש הופכת ל-1,500 איש, שזה מספר לא מבוטל. רוב הפעילויות של פיליפס הם באזור הצפון, תמיד אומרים תכפיל ב-5, תבין את גודל האקוסיסטם שאתה מעסיק. זה קרוב ל-10,000 איש בצפון, ויש פה נציגים של פלקס, שאני מאוד גאה לשיתוף פעולה איתם רב השנים, של סנמינה במעלות וכו'. וזכיתי לראות בעצם את התפקיד של פיליפס ישראל הולך וצומח בתוך פיליפס העולמית. ומה אני עושה בחיים? אני אוהב לראות יותר ויותר תעשייה עוברת ומתפתחת בתחום ההלסקר, וזה אני. מה עוד אני יכול לספר? רק במילה אחת, תגידו, מה פתאום פיליפס בכלל בתחום ההלסקר? פיליפס זה הרי המנורות, פיליפס זה השייברס, פיליפס זה כל מיני ציודים, מכונות כביסה אפילו. אז בשנים האחרונות, ואני חושב ש... פיליפס ישראל תרמה לתובנה הזאת, פיליפס החליטה לצאת מעולם הטלוויזיות, יצאה מתחום המנורות, והיא כולה עולם של אלסקר, עם מספר עצום, 2.1 ביליון איש בשנה, נהנים מהמוצרים של פיליפס. מה אני עושה היום? מה זה טווין דיג'יטל אלסקר? בעצם אני חושב שצברתי את הניסיון בסטארט-אפים, בתוך תפקידי בפיליפס, כנשיא ומנכ״ל פיליפס, שמאפשר לי היום לתרום ולעזור לחברות סטארט-אפ ישראליות, עליהם אני אדבר יותר מאוחר, להצליח. בכל הנושאים שאני אזכור היום, אין לי שום אינטרס כלכלי אישי, ולכן אני אעשה את זה רק בתוך אהבה. אני רוצה להתחיל מעובדות, כי לא תמיד מכירים אותם, הצד שנכיר. ואני חושב שהגרף הזה מגלה המון המון דברים. אתם רואים בעצם קו אדום, שזה העולם המתקדם, עולם בו אנחנו חיים, בו ישראל בעצם חיה ומתקיימת, ואנחנו רואים שבשנים האחרונות, ה-life expectancy, תוחלת החיים, גדלה בצורה אדירה ומשמעותית, והיום כולנו רגילים שלחיות עד גיל 80 זה דבר טבעי מאוד. אבל אני רוצה להזכיר לכולנו שכל זה יתאפשר כי... לפני הרבה שנים התחילו טכנולוגיות דרמטיות להשפיע על עולם הרפואי. סתם דוגמה, סטנטים. לא היו סטנטים, מהתקף לב עוד היה אפשר למות. היום נורא קשה למות מהתקף לב, אם יודעים לטפל בו בזמן. דבר נוסף שאני מזמין אתכם לראות, זה מה שקורה בקו הצהוב, הקו של אפריקה. שם אנחנו רואים שעד היום... תוחלת החיים נושקת ל-60, וגם זה לא תמיד. בזמן האחרון היה ראש ממשלתנו בצ'אד. כולם דיברו צ'אד, צ'אד, צ'אד. בצ'אד תוחלת החיים זה 50 שנה, שדרך אגב משפיעים בצורה משמעותית גם התמותה, בעיקר התמותה של תינוקות. והיום יש הרבה דברים כדי להימנע מזה. אז מה בכל זאת? לא מאפשר להם, עוד מעט נראה את זה. מה שאני רוצה לשים לב, זה איפה נמצאת ישראל במפה הזאת. ישראל בסירייה הראשונה בתוחלת החיים, שזה דבר נפלא, עם כל מה שאנחנו קוראים על מה שהסודות, כן, פנימית בית וחוסר במשאבים וכו', זה דבר נפלא שישראל נמצאת במקום העשירי, אז כנראה שזה לא נובע מ-DNA, כי ה-DNA שלנו כנראה הוא די דומה, או לאירופה, או לצפון אפריקה, או לרוסיה, אז מה בכל זאת הנס? שהתקרה לא נופלת.
אז הנס הוא פשוט מערכת רפואית נפלאה, ואני רוצה כרגע לקפוץ לעוד כמה נתונים בשקף הבא. תמיד אומרים שההשקעות או העלות של המערכת הרפואית בישראל 7.8% מהתל"ג. לעומת אירופה, שזה אולי נושק ל-8 או ל-10%, ואני רוצה דווקא פה להתנתק מאחוזים, כי אחוזים מתאים. אני דווקא מזמין את עצמנו להסתכל על כמה זה קץ בכסף. אז פה תראו, אתם רואים בשקף הזה שבארצות הברית, שבתוחלת החיים נמצאת כמספר 40 ברשימה, משקיעים על כל בן אדם $10,000. זה נכון שהגרף הזה הוא בהתאמה לכוח הקנייה של הדולר באותם ארצות. בדקתי, אין הבדל גדול אם זה ערכים אבסולוטיים או ערכים פי-פי-פי. ואז אני אומר, תסתכלו פה, משקיעים $10,000 כדי להיות במקום ה-40 בתוחלת החיים. לפני שבוע דווקא דיברתי בפני קבוצה של צרפתים, אמרתי, תסתכלו, רופאים צרפתים, אצלכם מוצאים $4,000 לבן אדם, ואתם גם יותר גבוהים מהאמריקאים. אבל הנתון שנורא מפתיע, הוא כמה מוצאים בישראל על הבריאות, וזה $2,500 בשנה לבן אדם. ומגיעים שוב למספרים מדהימים במושגים של תוחלת חיים. זאת אומרת שיש פה משהו שאומר, וואו, בישראל אנחנו מצליחים לשמור על רמה אינסופית, ואני בטוח שפרופסור סגול יתייחס אחר כך. אבל אני רוצה לציין עוד דבר. למרות כל הרצאות המתפתחות, חסר בעצם השקעות שלנו, אנחנו בעולם המערבי, עושים את זה כאילו כמובן מאליו, ואז ניסיתי ככה כפתיח להמשך, בעצם להגיד את הדבר הבא. אז זה נכון, קודם כל, בעולם המערבי יש אוכל, יש מים, תחשבו עולם שבו אין מים לשתייה, אבל יש גם modern drugs, והן עולות כסף. ועולות כסף לא לפי כוח הקנייה המקומי, אלא לפי כוח קנייה גובלי. יש modern medicine, שזה גם עולה הרבה כסף, ו-modern medical device, שזה גם הרבה כסף. ואז אני אומר, ועוד מעט נדבר על זה, אם נוכל לאמץ טכנולוגיות חדשניות שמקטינות את ההוצאות של מערכת הבריאות, אלה תעזורנה לשפר את הנתונים. ומה שעוד אני רוצה לציין, יש תופעה מאוד חדשה שלא היינו רגילים אליה. תוך כמה שנים הטלפון הבסיסי, הטלפון הקווי, אומץ על ידי העולם? במסגרת של עשורים היה לכל בית טלפון קווי, ולא רק בגלל מונופולים מקומיים, בכל העולם. היום האדופשן של טכנולוגיות הוא הרבה יותר מהיר. תוך כמה זמן לכולנו היה טלפון חכם בכיס? תוך שנתיים. זאת אומרת שניתן בעצם לצפות שהרבה מהטכנולוגיות שתשפרנה את תוחלת החיים או את איכות החיים, תאומצנה בקצב הרבה יותר גדול. ודבר נוסף שאני רוצה לציין, ואני אחזור על זה, ישראל זה הרי הסטארט-אפ ניישן. אנחנו מאסטר של טכנולוגיות מתקדמות, אני חושב שנוכל לראות דברים נפלאים. אני רוצה שנייה לגעת בגלובל טרנדס, ואני רוצה דווקא פה להסתכל על 4 ורטיקלים שהם מאוד, נראה לי, אנחנו יודעים עליהם, אבל בואו נראה אותם פעם אחת בשקף אחד. קודם כל, resource constraints. הרי אנחנו כל הזמן מדברים, חסרות מיטות בבתי חולים. ואז מישהו יאמר, כן, אנחנו בונים בתי חולים. כן, בדיוק, אחרי 40 שנה בנינו בית חולים חדש. אז הפתרון של להוסיף עוד מיטות, זה דבר שיקח הרבה זמן, כי אין משאבים. זה לא מפה תבוא ישועה עבור האנושות. אין רופאים.
בזמן האחרון היה בטלוויזיה שידור דווקא על מחלוקות ההדמיה. דיברו פרופסור זוסנה מידסה, אלי קונן מתל השומר, ומה אמרו? אם אתה חולה אונקולוגי ורוצה כרגע לקבל זימון לתור ב-CT, זה ייקח לך 3 שבועות. אבל זה עוד ניחא. אחרי שנעשה לך את הסריקה, תוך 3 שבועות תקבל תוצאות הפענוח. ולא כל יום יודעים להגביר את קצב או מספר הרופאים שזמינים. עוד דוגמאות, אין אחיות. בדיוק כמו שאין רופאים, גם אין אחיות. וכמו שאין אחיות, בכלל אין כסף. אז זו התמונה בכל העולם, לא רק במדינת ישראל. דבר נוסף, שכמובן, aging population. וזה דבר נפלא. הארכנו את תוחלת החיים, ואנשים מגיעים בקלות לגיל 80, ולרוב מגיעים לגיל 80, עם multiple chronic disease. יש גם סכרת וגם בעיות לב וגם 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 וגם. ואז העלות למערכת הבריאות היא 80% מאשר בן אדם צעיר. ואז המספרים הולכים ומכבידים על המערכת בכלל. זה דבר נפלא, יש פשוט לבנות איך להתמודד. דבר נוסף, שזה גם נכון, increasing consumer engagement. אנשים היום רוצים להירתם למאמץ להיות יותר בריאים. היום יש כל מיני, יש לכם שעונים או פלאפונים שיודעים למדוד צעדים. אנשים מסתכלים בסוף היום, עשיתי 12,000 צעדים או לא עשיתי 12,000 צעדים? לרוב זה לא. אז, אבל אנחנו רוצים, אם יש משהו שמודד משהו, לפתע אנחנו engaged. אנחנו יודעים להיכנס לאתרים, לחפש בגוגל, ובזמן הקרוב יהיו אתרים שהם לא רק גוגל, אלא כבר באישור המערכת הרפואית, כדי להנגיש לנו מידע רפואית על עצמנו, ואנחנו רוצים לשלוט. לא הרופא יגיד לנו בלבד מה טוב לנו, אלא אנחנו גם תורמים. ודבר נוסף, דיגיטיזציה. היום הכל דיגיטיזציה. היום הקול שלי מוקלט, הם לא יודעים אפילו מה זה, אם זו הקלטה אנלוגית. ואם משהו הוקלט דיגיטלית, אפשר להפעיל כל דבר. דיברנו קודם על חיסרון ברופאים, אתם יודעים מה זה פתולוגיה, ששמים איזשהו משהו על זכוכית, מסתכלים במיקרוסקופ, הרי הכל היום דיגיטלי, ואם זה כבר דיגיטלי, אופס, עוד מעט נראה, ניתן להפעיל אלגוריתמים כדי לעזור לאבחון. אז מה בעצם ישנה את המידע שלנו, או את החיים שלנו בעתיד? וסתם רשנתי 2056, כי אני יליד 1956, אז נחמדי לחשוב מה יקרה שאני אהיה בן 100, אם יקרה נס כזה. ואז אני אומר, אני הכרתי את מערכת הבריאות כאשר הייתה מפוקסת על דיאגנוסטיקה, אימג'ינג זה כולו דיאגנוסטי, יופי, ידעתי לך מראש שיש לך מחלה, מה עושים עכשיו? טריטמנט, זה הדבר הבא שעושים בבתי חולים, דיאגנוסטיקה וטריטמנט, דיאגנוסטיקה וטריטמנט, אם לא נאזן את ההסתכלות שלנו כבני אדם וגם כמערכת בריאות מסביב לדברים אחרים, אנחנו ננציח בעצם את התחלואים, תחלואים של מערכת הבריאות. אז בואו נתחיל. הרבה יותר דגש על prevention. למה להיות רק במצב של תגובה? ניתן בעצם לעשות prevention של דברים. מישהו אמר במערכת הבריאות הישראלית, בקופת חולים כללית, יש דאטאבייס אינסופי, אדיר, של אלקטרוניק מדיקל רקורד, שיודעים הכל עלינו. אם מפעילים ביג דאטה על הדבר הזה, ואנליטיקס, יודעים בדיוק מי עוד 10 שנים יופיע ועם איזה מחלות. לא צריכים להתאמץ יותר מדי. בין הגנטיקה, בין הרגלי אני יודע מה, אורך החיים שלנו. אז prevention ניתן לעשות, healthy living. הרי אם אנחנו רוצים להגיע לגיל 80, בלי סכרת, בלי זה, בלי זה, בלי זה, יש בכל זאת דברים שיקטינו את הסיכויים שלנו להיות במעגל של דיאגנוזיס וטריטמנט. אחר כך, היום כמעט ולא משתמשים ב-home care. שמעתי בזמן האחרון, סתם חברה, שוב אין לי אינטרס בה, חברת שרן. הם בוחנים כבר בחדר מיון, האם ניתן להציע בית חולים ביתי לחולים מסוימים. ואז הגיעו למסקנה, גם קופות החולים שמשלמות, שבעצם אם בן אדם בגיל 80 יש עוד דלקת ריאות, יש סיכוי שגם הטיפול הביתי יהיה אקוויוולנטי לאשפוז באותה פנימית בית. שאלתי אותו, מה העלות שלכם ברגע שמעבירים? הוא אמר לי, 50%. חצי מעלות בבתי חולים.
ואז שוב, medical device יכולים לתרום ל-5 דקות. אנחנו מתקדמים. דבר נוסף שאני רוצה לשים דגש, זה המעברים שיהיו בין הדור שלנו לדור של הילדים שלנו. היום אנחנו בעצם יודעים לטפל במחלות, אבל אנחנו רוצים מערכת רפואית שתטפל באלסקר, איך אומרים, בבריאות. היום אנחנו משלמים בעצם, לא אנחנו, אבל המערכת בריאות per process, אוקיי? אם אתה צריך עוד בדיקת CT, עוד בדיקת MRI, עוד בדיקה כזאת, עוד בדיקה כזאת, הכל נפלא. צריכים בעצם לשלם בעד התוצאה. שמעתי שבזמן האחרון, גם אם יש re-admission, אם לא מקבלים חזרה חולה שרק שוחרר, אז בעצם הבית חולים נענש או נכנס. ופה יש את כל השינויים שיהיו. עד היום, אם אני מסתכל רק על הפיז, personalized. personalized, אוקיי? אנחנו בדרך כלל מקבלים תרופות שסטטיסטית משפיעות לטובה, זה היה evidence-based medicine שלפני השנים, בעצם סטטיסטית משפיעות לטובה. אבל היא נדע להיות personalized ולתת את התרופה הנכונה לרופא הנכון, הכל יתקצר והכל יהיה יותר חשוב. כשהיום אני בוחן סטארט-אפים, אני מנסה לראות האם הם מנציחים את העולם הישן, או שבעצם מצידים אותנו קדימה לעולם הבא. לעולם הבא, לעולם העתידי. אלה הטכנולוגיות, ואני כבר אומר, כל הטכנולוגיות האלה, וזה סופר חשוב, כל הטכנולוגיות האלה מוכרות לכם. עכשיו, מה הנס שלא היה בזמני שהייתי בגילכם? שיש כסף שדוחף אותם קדימה, גם בלי שתתאמצו. אוקיי, הבנתי שאני מאחר, אבל זה חזר. עכשיו, מה זה אומר? בזמני לא היו מחשבים. היינו בונים מחשבים רק למטרת שחזור תמונת CT, השקעות אדירות. היום התעשייה הקומרציאלית, נקרא לככה, דוחפת את כל הדברים האלה קדימה. אם צריכים רוחב סרט באינטרנט, לא יעשו בגלל הצורך לשים תמונות בקלאוד, אלא כי יש ביקוש בהרבה מקומות אחרים. ואני אציין, כמובן, artificial intelligence, ואני חייב לציין, בשקף הקודם רשמתי, האם אתם רוצים אקספרט שיבדוק אתכם, או אתם רוצים תוכנה? האם אתם רוצים אקספרט שייתן לכם תשובה? אולי בלי לדעת את כל המחקרים שהם נכונים לעבור המקרה הספציפי שלכם, או אתם רוצים בעצם machine learning שיעשה deep learning וילמד את המקרה שלכם ויחפש בכל הדאטאבייז העולמי. נראה כמו שיודעים. היום יש כבר תוכנות שיודעות לקרוא תמונות CT, ואני מאמין שהן לא רעות בכלל בסיוע רדיולוג. אני אדלג רק לכמה מספרים, וואלה, יש לי 5 דקות, שאני רוצה לציין. קודם כל, בארץ יש בין Life Science לבין Medical Device 1,500 חברות, מספר עצום. כל שנה נוצרות עוד 80 חברות. זאת אומרת ש... ישראל מתחילה להיבנות תעשייתית על תעשיית המדיקל דווייס. אפשר לייצר יותר, אם אנחנו מסתכלים, הייצוא של ישראל במדיקל דווייס הוא 1.5 ביליון דולר, ויש 7 ביליון דולר פה של טבע, שהם מאוד משמעותיים, ופיליפס דרך אגב זה 40% מהם. אני מקווה שהרבה חברות נוספות יתווספו למייצאים, וסתם התחומים הם מאוד מגוונים, לא אכנס אליהם, אבל מה שעשה לי פעם הרבה נחת, שמישהו אמר, גוידו, שאנחנו מחפשים חדשנות בתחום הקרדיולוגי, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות סקאוטינג בישראל. כמה דוגמאות, ובזה אני מסיים, 4. דוגמה ראשונה, שרפואת העתיד. אף אחד לא אוהב לעשות קולונוסקופיה, אז נגיד... שההמצאה הזאת תתפתח לדבר הנכון, לא מובטר, אם היה מכשיר שאני יכול לנשוף לתוכו, והוא היה כבר יודע לפניח איזה סרטנים עלולים להתפתח, או אולי כבר פעילים, אין ספק שהסקרינינג היה יותר יעיל. סתם נשיפה שאתם מבקרים בקופת חולים, ואופס, יש תוצאה. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה שאני רק רוצה, דוגמה ישנה. אבל בכל זאת היא מייצגת בעיניי את היופי של האקוסיסטם המקומי. Given imaging,
כבר 10 שנים בפחות על הכביש, רק ישראלים יכולים להאמין שניתן לבנות גלולה, שלתוכה ניתן לשים גם מצלמה, ורצה גורל שמיים חשוכים, אז גם תאורה, וגם צריכים סוללה כדי בעצם לספק פאוור לשניהם, ורק ישראלי עוד יגיד, ואנחנו גם נשדר החוץ את התוצאות. זה דוגמאות של אינטגרציה של טכנולוגיות, דוגמה של שילוב טכנולוגיה צבאית עם טכנולוגיה אזרחית. אני חושב שזה אחד הדוגמאות הנפלאות. בזמן נכון כולם מדברים על שעונים, כולנו מכירים בעצם את זה שמודר סטורציה, כמה חמצן יש בדם. אז לפני שבוע דרך כלל נחשפתי במדין ישראל, בדיוק במקום הזה, שהיום סוף סוף יש שעון שהוא FDA clear, לא גימיק, אלא אמיתי, שיודע למדוד סטורציה. עוד לא יודעים למדוד לחץ דם, אבל ברגע שכל אלה יהיו, בוודאי שניטור של חולה בבית יהיה יותר טוב. אני רוצה לגמור דווקא בשקף הזה, כי הוא בכל זאת מייצג קצת מההיסטוריה של פיליפס וישראל. אלה היו המחשבים של פעם, נכון? זה הוויכוח הגדול שמתואר בסטארט-אפ ניישן, מגיעים בעצם המהנדסים הישראלים, אומרים, אנחנו חושבים שהטרנד העתידי יהיה על מחשב שיושב בגב, ואמריקאים אומרים, מי צריך כזה דבר? ראיתם פעם בן אדם שמסתובב עם מחשב על הגב? אז אני מניח שהיום כולכם הגעתם לפה עם לפטופ על הגב, והישראלים אמרו, אנחנו נדחוף את זה. רצה גורל שהם ישבו בדיוק מולנו בשנים הנכונות, ואחד הדברים שהתפתח זה ה-CT. ה-CT צריך כוח מחשוב אדיר, זה שישבנו מול אינטל, זה שישבנו, דרך אגב, יש פה ששייך לעלייה מרוסיה, הזריקה הטכנולוגית האדירה שהגיעה בזכותם, והדוסיח ברוסית שהיה בין מהנדסי אינטל לבין מהנדסי פיליפס, תרם רבות שבעצם גילינו מה שאחרים לא גילו על העוצמה של המחשבים של אינטל. ואני רוצה דקה, זו התמונה האחרונה, זה מה שהפך את ה-CT בהרבה מובנים ליותר מאשר מידע של חתכים, כי הרבה פעמים, ועוד יותר בעתיד, שרוצים לעשות minimal invasive interventions, רוצים לדעת את האנטומיה לפני שפותחים, או אחרי תאונת דרכים, האנטומיה המקורית כבר לא רלוונטית, רוצים לראות מולטיפל טראומה, לראות כל מיני פגיעות, לפתע הטכנולוגיה הזאת מאוד משמעותית. הזמן שלי תם, אני רק רציתי להגיד, העתיד הוא פה. הטכנולוגיה יש לנו בישראל, לא חסר. כשמדברים על פיינוחים אוטומטיים, ישבתי לפני שבוע עם איש 800. יש פה אנשים מ-800? זה אלה שיודעים לקחת כל תמונה בתחום הדיפנס, בתחום הביטחון, ולקבל ממנה כל דבר שרק אפשר. הם פשוט מיישמים את זה על דיג'יטל פתולוג'י. אתם יודעים הכל, מישהו מדבר על סקיוריטי, סייבר. האם מישהו ילמד איך לשמור על מידע רפואי, ילמד אותם אנשים שיודעים איכשהו לשמור או לתקוף רשתות סלולריות? זה ברור שיש לנו את הכל, והיום, מסקנה נוספת, הכל קורה גם בלי שאנחנו נשקיע, כי אותם הטכנולוגיות נדחפות על ידי העוצמות של השוק, השוק המסחרי, ולאו דווקא למטרה הזאת. תודה רבה שהקשבתם לי. המשך יום נעים.